אם משהו השתנה, אז זו העובדה שהיום אני עוד יותר מחויב לרעיון שבארץ ישראל חייב להתקיים שוויון בין הזרמים ביהדות, בגיור, בגיור, בנישואין, בגירושין, בתקציבים, בגישה למקומות הקדושים, בהכרה של המדינה בזכותו של כל יהודי להתפלל לאלוהיו ולחיות את חייו כפי שהוא מבין. יש כל מיני יהודים. יש כאלה שמקפידים על קלה כחמורה, ויש כאלה שעושים להם שבת ומועד, ויש כאלה שמקדשים את המצוות שבין אדם למקום על חשבון המצוות שבין אדם לחברו, כמו החובה לעבוד ולפרנס את ילדיך, והחובה לשרת בצה"ל, שזה בעיניי לא מוסרי, ויש להקדים אחד על השני. יש כאלה שמקדשים את המצוות לא בין אדם למקום, אלא בין אדם למקומות מסוימים ביהודה ושומרון, שזה בעיניי פשוט סילוף של המהות היהודית וערכי היהדות. היהדות היא שילוב בין מסורת למוסר, בין עבר להתחדשות, בין אהבת האל לאהבת האדם. המאבק שאנחנו מנהלים על השוואת הזרמים ביהדות הוא תוצר של תפיסת העולם הזו, וההכרה שלא ייתכן שישראל תהיה המדינה היחידה בעולם המערבי שבה אין חופש דת ליהודים. היהדות לא צריכה להיות בית הכלא של הרעיונות. היא צריכה להיות המשחררת הגדולה של הרעיונות. היהדות לא צריכה להיות מה שמפריד בין בני אדם, אלא מה שמחבר בין בני אדם ביחד. היהדות לא צריכה להיות כפופה לפוליטיקה קטנה, מפני שהיא עונה לחוק עליון הרבה יותר. רוב הישראלים רוצים שהיהדות שלהם תהיה פלורליסטית ושפויה ומאירת עיניים ומאירת פנים, ולמעשה רוב הישראלים הם רפורמים או קונסרבטיביים שפשוט לא יודעים את זה על עצמם. תמיד שואלים אותי בכאלה מפגשים, מה אני? אם אני רפורמי, אני קונסרבטיבי, אני חילוני גמור, והתשובה היא שאני עדיין מחכה, זה נושאים שדיברתי עליהם רבות עם הרב עזרי, אני עדיין מחכה לבנייתו של בית הכנסת הישראלי, של בית הכנסת של הישראליות, שכולנו צריכים לבנות כאן יחד וכולנו צריכים לבוא בשערה. תנועת יש עתיד עושה ותמשיך לעשות ככל שביכולתה כדי להבטיח את השוויון בכל התנועות היהודיות בישראל, האורתודוקסים, הרפורמים, הקונסרבטיביים, בגיור, בתקציבים, בעיני החוק. איש אינו יכול לתבוע בעלות על האלוהים היהודי. פוליטיקה קטנה, תודה. פוליטיקה ישנה וקטנה לא יכולה לקבוע דבר שהוא נצחי כמו הזהות היהודית, זה פשוט שגוי וצריך להעלים את זה. זו החובה שלנו לא רק כתנועה פוליטית, אלא גם כנבחרי ציבור, ולא רק כאזרחי מדינת ישראל, אלא גם כיהודים וכבני אדם. תודה רבה לכם.